שלום, נציג לכם עכשיו שני זמזמים על מנת שתוכלו לבחור אחד מהם לעבוד איתו במהלך הטיפול בהרטבת לילה. זה הזמזם החוטי. זה חיישן שנצמד לתחתונים. הוא נצמד באמצעות פד כזה. הפדים המתאימים יכולים להיות מהסוג הזה או מהסוג הזה. חשוב מאוד שהפדים יהיו מאחד משני סוגים אלו בלבד. מאחר והם היחידים אשר מתחלקים לשכבות, ביניהם ניתן למקם בקלות את החיישן, ובנוסף הם יבשים לחלוטין, ובכך נמנעות התראות שווא של הזמזם. אז איך זה עובד? זה החיישן אשר מוצמד לתחתונים באמצעות הפד. זה הזמזם. הזמזם והחוט עוברים מתחת לחולצה, הזמזם יוצא מהצווארון ונצמד לכתף באמצעות הקליפ הזה. כאשר טיפת השתן הראשונה נספגת בפד ונוגעת בחיישן, הזמזם מתחיל לצפצף. שולפים את התקע מהשקע והולכים לשירותים. המכשיר השני עובד על אותו עיקרון. הוא מכשיר אלחוטי והוא קצת יותר מתקדם. גם כאן יש חיישן שנצמד באמצעות פד לתחתונים, אבל החוט שלו מתחבר למשדר שנצמד באמצעות הקליפ הזה לגומי של התחתונים, לגומי של מכנסי הפיג'מה או לגומי של החיתול, מה שהילד ישן איתו. למעשה, מעל קו המותניים אין שום דבר. הצפצפה עצמה אינה מוצמדת כלל אל הילד, ניתן להניח אותה בכל מקום. בחדר של הילד, בחדר של ההורים, באמצע הדרך, בין החדרים, ואפשר גם לקבל מכשיר עם שתי צפצפות, אחת לחדר של הילד ואחת לחדר של ההורים. יש לו גם כפתור של ווליום לביסות העוצמה. ברגע שהחיישן הזה נרטב, הזמזם מופעל. מחברים אותו והולכים לשירותים. שני המכשירים עובדים מצוין. במכשיר האלחוטי שום דבר לא עובר מעל קו המותניים. יתרון נוסף הוא בכך שהצפצפה אינה צמודה לילד ואפשר למקם אותה בכל מקום. זה מאפשר להורים לשמוע אותו מהר יותר כאשר מתרחשת הרטבה. יש משפחות המעדיפות את החוטי ויש המעדיפות את האלחוטי וכדומה. מה שחשוב במיוחד זה שאתם תערכו כך שברגע שהילד מרטיב והמכשיר מצפצף, תוכלו מיד לשמוע את הצפצוף ולהיות ליד הילד. ילדים רבים בתחילת הטיפול ישנים עמוק ולא שומעים את הצפצוף בלילה. לגבי המכשיר החוטי, יש הורים ששומעים כל דבר מהחדר של הילדים ואין שום בעיה. יש הורים שפשוט נותנים לילד לישון בלילות הראשונים לידם, או שמישהו מהם ישן ליד הילד. יש הורים שמשתמשים במכשיר אינטרקום, שמעביר את הצליל מהחדר של הילד לחדר השינה שלהם. לא משנה באיזה מכשיר אתם תשתמשו, מה שחשוב במיוחד זה שיהיה מובטח שאיך שהמכשיר מצפצף, מישהו מכם שומע ויכול להקפיץ את הילד. כל מכשיר שתבחרו ישרת היטב את הטיפול ויוביל לכך שהילד יהיה יבש לחלוטין. בהצלחה!